כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני. שלמה, חבר שלי בן 81, שכל פעם שאני רואה אותו בפוסטים שלו בפייסבוק, הוא בשמיים. מה פירוש הוא בשמיים? הבחור מטיס דעונים במועדון הדייה במגידו, והוא תרתי משמע בשמיים. הפוסטים שלו בפייסבוק מתארים את הכיף, מסלול הטיסה וזמן השהייה באוויר עם הדעון. זמני שהייה באוויר של 6 שעות הוא דבר שבשגרה, עם קטטר כמובן. הוא אינו המטיס הזקן ביותר שיש במועדון, יש גם בן 90. הלכתי לברר מה ההיסטוריה של מועדוני התעופה, ובהמשך מה מצאתי. רוצה לחיות, רוצה להיות, בין התקוות שמשתנות, כאן השמיים הם שלי. כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי. גנים בקלוב הארצי ישראלי לתעופה לסניפס השונים בתל אביב, חיפה, ירושלים, עמק ישראל, עמק הירדן והגליל, עוסקים בתעופה ספורטיבית בדעונים. מתוך התלהבות חלוצית אמיתית מתמסרים חברי הקלובים לרעיון כיבוש האוויר, והם מכשירים את עצמם לקראת מילוי התפקיד הגדול הזה. ראשית הקלובים לתעופה בשנת 1933 בקלוב שנפתח בתל אביב בשם הגמל המעופף. בשלהי 1935 שונה השם לקלוב הארץ ישראלי לתעופה. באותה שנה צורף מועדון השחף כסניף הקלוב בעמק הירדן, קריב האפיקים. לידו קם גם מועדון נשים חובות תעופה בדצמבר 1935. הקלוב הארץ ישראלי לתעופה הלך וגדל ונפתחו סעיפים נוספים בחיפה, בתל יוסף, בפרדס חנה וברמתיים. להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב, כאן סיפרתי את סיפור חיי. בשנת 1936 נפתחו חוגי אווירונוטיקה ובניית טיסנים בבית ספר הריאלי מונטיפיורי ובגימנסיה הרצליה. נעשה שימוש בדעונים של חמישיית דועים שעלו מגרמניה לזינוקים מזדמנים בשבתות. נפתח מחנה הדייה הראשון בארץ ישראל שנערך בגבעת ברנר, שבו השתתפו 15 בני נוער. ביולי 1937 נערך מחנה דייה למתקדמים ליד הפולה, שבו השתתפו כמעט 40 בני נוער. חרף המאורעות של אותם השנים נערכו מחנות דייה נוספים בגבעת המורה שבעמק ישראל גם באפריל 1938 וביולי 1939. באפריל 1940 נערכה תחרות דעונים בהר הכרמל בחיפה. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי. למן התקופה הזו פרסו מוסדות הלאומיים, קרי ההסתדרות הכללית והסוכנות היהודית וארגון ההגנה, את חסותם על פעילות מועדוני הדעייה. חשיבותם של הקלובים בתולדות היישוב תמונה בהכשרה הראשונית שסיפקו לנוער העברי בשטח התעופה בטרם הוקם כוח אווירי עברי סדיר. הקלובים שימשו אבן דרך בתהליך הקמת התעופה העברית הביטחונית, בהכשירם דועים עבריים לקורסי הטייס. איזה בוקר חם, לאיזה בוקר קם, נתעורר מחר, רק השמיים מעליי. קורסי הטייס של חברת אווירון, שהוקמה לצורך הכשרת טייסים עבריים, הכשירו טייסים שלימים היו טייסי שירות האוויר של ההגנה ומחלקת הטייס של הפלמ"ח, גלגוליו הראשון של חיל האוויר הישראלי. קורס הטייס הראשון של חברת אווירון הסתיים בחודש יולי 1939. קורס מקביל של האצ"ל שהתקיים בשדה התעופה בלוד הסתיים כבר באפריל 1939.
טקס הסיום של קורס האצ"ל נערך בנוכחות הנציב הבריטי העליון. רק בדיעבד נודע לנציב שכל אנשי הקורס היו אנשי אצ"ל, והוא רתח מכעס. שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני, ומתחתם אני עדיין שם. ההמשך הוא סיפורו של חיל האוויר הישראלי, אשר בוגרי קורס הדייה והטייס היוו את עיקר כוח האדם שלו. שלמה ממשיך לתחזק ולחדש את רישיון הטייס שלו. לאחרונה עברה עליו תקופה בריאותית שמנעה ממנו להמשיך לטוס. לאחר שיבריא הוא שוב בשמיים.